הגיעה אליי פנייה מחברה מאוד רצינית שמבקשת לעצמה נכס מאוד ייחודי שמשלב בתוכו גם מחסן, גם ייצור וגם משרדים. הם מאוד מאוד מוגבלים מבחינה תקציבית, יש להם שטח מאוד מוגדר לעסק שלהם, ועכשיו צריך לבצע התאמה. אז נכון, הדרך הכי קלה זה באמת להתחיל לחפש עם עוד מתווכים, עם עוד אנשים, איזה נכס קיים יכול להתאים להם. אבל יש דרכים נוספות לעשות את זה. סתם דוגמה, לאתר איזושהי חטיבת קרקע מתאימה עם זכויות בנייה ועם שימושים שתואמים את הדרישות שלהם, ולבנות להם עסקה ממש הלכה למעשה. שוב, זה לא כל כך פשוט למי שלא יודע את זה, אבל ברגע שאתם לומדים את העיקרון, הפעולה פתאום הופכת להיות הרבה יותר פשוטה. ברגע שאתם מבינים איך לאתר את המגרש, איך להבין את הטבע, איך לקרוא את כל הנתונים, לאגד הכל לתוך איזשהו דוח אחד ולהוציא להם פלט מאוד מאוד מסודר ומאוד ברור, זה הופך את העסקה כבר למשהו הרבה יותר מקצועי. אז קדימה, אתם מוזמנים לבוא ללמוד.